אבל זה ממש קשה להגיע לזה. אני יודע, אני רק באתי להגיד שאם היית מבין את זה, היית חווה את זה, זה מה שבאתי לומר. כגון לדוגמה, תקריא, כגון לדוגמה, שהאדם חווה... לא, מה היה אשכרה? זה הזיגזוג הזה. או שתחליט, או שאתה עבור, או שאתה מערכת. אל תתחיל לזגזג. או שאתה כלום. או ככה, או ככה. בחר משהו, רק לך איתך לסוף. אם הוא לא תופס, עזוב אותו, אל תחזור אליו כל הזמן מחדש. כתבתי לו עליך לסוף, אמרו לו, אולי בכל זאת... רגע, אם אתה לא חווה שאתה... הפטיש, אז אתה חווה את הקריש. לא, אתה יכול... שזה כן הרצון? מה, מה? אתה יכול לעבוד עוד זה שאתה לא הרצון, שהרצון זה... לא, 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 את צריכה לחפש את האמת. הופ, אמת. אמת שהכל זה כרצונך, זה הכל, הלאה. כגון לדוגמה... כגון לדוגמה שאדם... וכמובן שאחד הפרקים הכי מעניינים במרכאות בספר, זה הפרק על הבחירה החופשית. כי שם יש מלא על הנושא הזה של מי רוצה, איך רוצה, למה רוצה, כמה רוצה, כל הנושאים. יש פרק שלם ארוך, ארוך, ארוך. כל כך ארוך. שהיה צריך בשביל עוד ספר, אבל נכנס לכמה דפים שלהם. כן, קריא. כגון לדוגמה שאדם חווה... כגון לדוגמה שאדם חווה שישות אחרת רוצה את הרצון העצמי שלו. דרך התודעה... תסתכלו, כן, תשימו לב, ישות אחרת רוצה את הרצון העצמי שלו דרך התודעה העצמית שלו. אתה כאילו אומר, יש את התודעה העצמית שלי ויש מישהו שרוצה את הרצון שלי דרכי. כי קיימת? קיימת נקודת מבט שממנה תפיסת המציאות היא שישות שמחיה... שיש ישות שמחיה את התודעה העצמית של האדם. והישות הזאת מחיה גם את הרצון העצמי של האדם. והיא זו שמחברת בין הרצון של האדם לבין התודעה העצמית שלו, והיא זו שגורמת לאדם לחוות שהרצון הוא שלו. הבנתם את זה? הרשות מכיר בכך. זה כאילו לא, לא מתאים לאגו, כן? בסדר, בעיה של האגו, למרות שזה לא בעיה, כי אם היית מבין את זה, אתה מבין שגם אתה אלוהים, רק תעבור את המכשול הזה, אתה הופך להיות אלוהים. אבל בעיקרון, אתה צריך להכיר בשלב כלשהו להבין שיש פרספקטיבה, שבה יש ישות שמחיה את התודעה, ויש ישות שמחיה את הרצון, ואותה ישות גם החליטה להגיד, לגרום לך לחשוב שזה הרצון שלך. אם אתה מבין את זה, אז אתה לא כל כך מרצה רצון שלי. אפילו אני לא שלי. אפילו האני הוא לא שלי. אפילו אני לא אני. אפילו אני, רגע, שנייה, שנייה. אפילו אני לא אני. כי אני זה מישהו אחר בצורת אני. זה גורם לי לחשוב שזה... יש משהו בצורת אני, שהוא גם עושה משהו בצורת רצון, והוא החליט לחבר את המשהו בצורת האני למשהו בצורת הרצון. כן, אתה בכלל לא חלק בסיפור. אתה חווה משהו לא רק האני המצומצם, אתה חווה את כל השרשרת. זה האני הראשון. או שלא. לא, הקודם, לא הראשון. אל תדאגו, תלמרות על הפסקת, תבלבלו לך נשאית הרוח. הלאה. כי קיימת נקודת מבט, מי רוצה עוד פעם לקרוא, כי קיימת נקודת מבט, הנה? איפה? קצת למעלה בפסקה, כי קיימת נקודת מבט. כי קיימת נקודת מבט שממנה תפיסת המציאות היא שיש ישות שמחיה את התודעה העצמית של האדם. והישות הזאת מחיה גם את הרצון העצמי של האדם. והיא זו שמחברת בין הרצון של האדם לבין התודעה העצמית שלו. והיא זו שגורמת לאדם לחוות שהרצון הוא שלו. גם זה שאתה חושב שהרצון הזה הוא שלך, גם זה מישהו החליט לך. כן. אבל... אבל מי שיודע את האמת, הוא יודע שהרצון הוא לא באמת שייך לו. כי מנקודת המבט של האחדות, הכל אחד ממש, ולא שייך שום רצון כלל. ומנקודת המבט שבה האדם הוא אלוהים, שמצמצם את עצמו לתודעה. הילדה, צורת הזמן. אז פה יש פרספקטיבה נוספת. יש פה עוד פרספקטיבה שאומרת שאם היית יודע את האמת, אז אתה יודע שהרצון הוא בכלל לא שלך. למה? כי אם אתה נאחז בראש שלך בזה שהכל אחד, אתה בכלל לא מכיל בתוכך את המושג רצון. אז במילה שייך שתזדהה איתו. לא שייך להגיד הרצון הזה הוא שלי, כי אם אתה כל כולך מחובר לזה שזה אחד, אז אין רצון. אין עלי ואין רצון. אין רצון. ואין צורות בכלל. אין רצון, אין עלי, אין כלום. כאילו זה רק עוד צורה אחת. לא, זה גם לא צורה. אין שם כלום. אחד. אה, באחד כן. אבל זה מה שכתוב. כי מנקודת המבט של האחדות,
הכל אחד ממש, ולא שייך שום רצון, כי באחדות אין דבר כזה בכלל רצון. זה עוד פרספקטיבה. כן, אבל אף על פי כן... זה מביא שוב פעם, כל פעם אני חושב, שהאחדות בכלל, במחאות כפולות, לא קיימת, כי זה כלום, ואז מה שקיים זה רק הנפרדות. האחדות פירושו הלא קיימת. השאלה היא, אם את מתייחסת לזה כאל לא קיימת, או מי החליט, אולי לא קיימת הזאת, בזכותה יש את הקיימת הזאת. מה משמעות הקיימת הזאת, אם הקיימת הזאת, היא בעצם מהותה, היא לא קיימת, היא הכי לא קיימת. זה המשמעות כולה, בין היתר. בסדר, זה לחשוב על זה, לחשוב. זאת אומרת, אם זה לא קיים בכלל, אז מה זה? אם זה לא קיים... אז זה רק... כן, זה משנה לך, אתה אומר לה, אחדות, אחדות. כל דבר הוא... רק תמתיך, זה מתפרות. זה לא משנה עם סיבה או בלי סיבה. כל מה שאנחנו עושים, זה מבינים את המנגנון. כן. תבין את המנגנון, תחווה אותו אחרת. הלאה. זה מנגנון, זה בעת. מנגנון. תקריא, ומנקודת המבט שבה, תסתכלו, אז הייתה לנו פרספקטיבה ראשונה שבה כל אחד ולא שייך שום רצון, אז ממילא אם הכל אחד ולא שייך שום רצון, אין לי מושג מה זה רצון, לא יודע מה זה רצון, לא אכפת לי מה זה רצון. אבל מי שיודע את האמת, שנייה, אז מה אני בא לומר? מנקודת המבט ראשונה, הכל אחד, אין דבר כזה רצון, אין דבר כזה רצון שונה, אין רצון. אין אני, אין לא אני, אין פה, אין שם, כלום. לא יודע שום דבר, לא קשור עליי. אם אתה אומר כל אחד, מה שייך לומר, זה הרצון שלי. מי זה שלי, מי זה רוצה, מי זה רציתי. אוקיי? זה נקודת מבט אחת. בנוסף יש עוד נקודת מבט, ומנקודת המבט... ומנקודת המבט שבה אדם אלוהים שמצמצם את עצמו לתודעה, תודעה גוף גשמי ורצון... פלוס. פלוס, גוף גשמי ולרצון מוגדר ומוגבל, הרי שכל הרצונות שבעולם הם הרצון העצמי של אדם. זאת אומרת, אם אתה, עכשיו יש עוד נקודת מבט שבה אתה אלוהים, שאתה מצמצם את עצמך לתודעה, אתה זה שיוצר את חוויית האני שלך, פלוס את הגוף הגשמי שלך, ואתה מחבר ביניהם, פלוס את הרצון המוגדר והמוגבל, יש חוויה שבן אדם מבין, אני אלוהים, ששם את עצמו בתוך ישות מודעת לעצמה, ששם את עצמו בתוך גוף, עם רצון להיות בריא. אתה מבין את זה, אם אתה מבין את זה, הרי שכל הרצונות שבעולם, הם... אם אתה מבין את זה, אם אתה אומר, אני תקעו אותי פה, לא יודע זה, אם אתה בכלל מתכחש לכך, אתה אומר, מה שאתה אומר את זה, אני רוצה, אני לא רוצה, ובזה נגמר עולמך. זה מצב אחד, אבל יש מצב שאתה אומר, אני אלוהים, בוחר כרגע מתוך האחד לצמצם את עצמי לתודעה, שתהיה מלובשת בגוף, שיהיה לה רצון מוגדר, אז במילה, אם אתה מבין את זה, הכל זה רצונך. כן, אבל בנקודה הזאת, אם אני רוצה לשנות את הרצון, זה אפשרי? אני אצליח? מי זה אני רוצה לשנות? זאת אומרת, אם אני כנפרד? הזאת, בצמצום, אני באחדות, ואני כבר מבינה את הפרספקטיבה הזאת שלה. צמצמתי את עצמי לגוף, ואני עכשיו החלטתי שאני... אני מצמצמת עכשיו את עצמי, לא צמצמתי. כרגע, אני כאלוהים כרגע. ואני כרגע מחליטה מה קורה עם הגוף, עם הרצונות ועם הכל. זה אלוהים מחליט. את כאלוהים מחליטה את הכל. כן, האם... אני אתן לך את התשובה. את כאלוהים מחליטה את הכל תמיד. היחיד שמקבל את ההחלטה מה יקרה בסוף, זה את כאלוהים. תמיד בכל הנושאים... מה? זה ניתן לבדיקה, זאת אומרת, אתה יכול... ברור, מה זאת אומרת לבדיקה? הכל. מה זאת אומרת? כל מה שקורה זה רצונך. כן, אבל... ואז אני רוצה... מהמקום הזה ש... מי זה אני רוצה? אני הנפרד? מצומצם? מי שואל אותך מה את רוצה כנפרד? אני מצומצם... הוא מי שואל אותך, הוא לא יכול להחליט כלום, הוא אפילו לא יכול לזוז בלי ש... מהשורש, אתה יכול לשנות את הצמצום. מה זה אתה יכול לשנות? ברור שאתה יכול. אתה משנה את הצמצום כל הזמן? ברור שאתה יכול. מי עושה את הכל? וממילא, תמשיכי. ממילא לא שייך להזדהות. לדעת שם הרצון כזה או הרצון אחר. בנקודת המבט שבה אלוהים מחיה את האדם ואת הרצון העצמי שלו, גם בנקודת המבט הזו, הרצון הוא לא באמת של האדם. הבנתם? זאת אומרת, יש כמה פרספקטיבות. פרספקטיבה ראשונה,
איך הייתה השאלה הראשונה? השאלה הראשונה הייתה, למה שאני לא אזדהה עם הרצון שלי? אז ככה, דבר ראשון, אם אתה זוכר שהכל אחד, אז איך אתה בכלל יכול להזדהות עם הרצון? אתה בכלל לא מזדהה עם דבר, אתה בכלל לא מבין מה זה רצון. אתה אפילו לא מבין מה זה אני, אז איך תבין מה זה רצון? א' כל. ומההבנה שאתה אלוהים, גם משם לא שייך להגיד, זה רצון שלי. כנפרד, כי זה לא רצון שלי, זה רצון של אלוהים, ואם אני אלוהים, אז זה גם רצון שלי על הכל. קיצור, זה עוד תובנות שעוזרות לך להשתחרר מה... אני רוצה שיהיה ככה. הבנו? כי כאשר... כאשר הכל אחד, לא שייך שום רצון כלל. כי כיוצא בזה, כאשר אלוהים מסתכל על העולם, גם הוא לא משייך לעצמו את יצירת העולם. כי מנקודת המבט של אלוהים, הכל אחד, ואין שום זמן ושום מקום כלל. יש פה עוד פרספקטיבה נוספת. שאתה יכול להגיד, אני אלוהים, ואני לא בראתי את העולם. עוד פרספקטיבה. יש פרספקטיבה שאומרת שאלוהים מתכחש לכך שהוא בראת העולם. כלומר, מה זאת אומרת? אצלי אין בכלל שום שינוי בין לפני לאחרי. אצלי אין שום זמן, אצלי אין שום מקום. אז אם אין שום זמן, אין שום הכל, שאין שום מקום, ואין עוד מלבדי, אז אין שום עולם, אז אין שום רצון. יש פה עוד פרספקטיבה, זה כאילו מראה לך שיש מלא פרספקטיבות, שאם תבין אותם, אתה גם תחווה את כל הרצונות שלך בצורה אחרת. יש פה עוד פרספקטיבה, שימו לב שאלוהים מסתכל על העולם, והוא לא משייך לעצמו את יצירת העולם. יש כאילו פרספקטיבה של כל אחד. יש פרספקטיבה שאתה אלוהים, ואתה אומר, עזוב, זה לא צר מעצמו, זה בכלל לא קשור אליי, אני בכלל לא קשור לבריאה הזאת. יש פרספקטיבה נוספת שאומרת, אני אלוהים ואני בראתי את זה. נכון, כי אצל אלוהים זה הכל אפשרי, זה כל האופציות שחושבים ושלא חושבים, ולכן זה משחרר אחיזה דווקא בדבר מסוים. כל האופציות אצל אלוהים קיימות במקביל, ופה יש משהו מעניין אחר, פה זה הולך בירידה. הכי עליון זה אחד, אני לא יודע שאני אלוהים. מתחתיו, אני אלוהים, העולם לא קשור אליי, מתכחש אליו, זה מתחתיו, אני קיים כאלוהים, מה זה אומר קיים כאלוהים? אני קיים, אבל, לא, אבל אין עוד מלבדי. נגיד, אבל אם אני קיים, אז קודש שום מלבדך. נגיד, אבל אני קיים, אין עוד מלבדי, אין זמן למקום. פרספקטיבה נמוכה יותר, אני אלוהים, ואני ברק את הזמן ואת המקום. אוקיי, זה עוד פרספקטיבה. הלאה. ואם אתם כן, יש פה מלא דברים מעניינים בספר הזה. יש פה, אני בדיוק רואה, לפני שאנחנו עוברים לעמוד הבא, שבדיוק הסתכלתי ב-268 למעלה. יש שם כל מיני דברים מעניינים. האם, נגיד, כתוב פה, אלוהים אמיתי לא יכול להיות רצון לתת יותר מאשר רצון לקבל. ב-268 למעלה. יש פה פרק שלם שמסביר על הרצון לתת, רצון להשפיע, יש פה מלא דברים. הלאה. כן, תמשיכי 270 למעלה, ואין שום עשייה. ואין שום עשייה, כי אין שום שינוי כלל. לא שייך שאלוהים משייך לעצמו, אפילו לא את עצמו העצמי. עכשיו שימו לב, למי שמבין אותנו, שימו לב בעיקרון, יש פה ערבוב של המון נקודות מבט מהמון היבטים. כאילו זה לוקח את ההיבט של, של האחדות, אז אומר לך, אלוהים, איך הוא מסתכל עליך? יש פה כל מיני היבטים, אבל כל דבר צריך להתבונן בו, להבין בדיוק את העניין. אז מה כתוב? שמנקודת מבט של אלוהים, אלוהים יכול לומר, הכל אחד, ואין שום זמן, ואין מקום, ואין עשייה, ואין שום שינוי, ולא שייך שאלוהים ישייך לעצמו אפילו לא את רצון.